ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, יום חמישי, אוטוטו שבת, כאן בירושלים, בירתנו הנצחית. ורגע לפני שבת, אפשר לדבר תמיד על ההפגנות, אומן, אבאמים, יש כל מיני, כל אחד, משהו, יש לכם בעיה בגינה, לכו תפגינו נגד ראש הממשלה, הכל זה ראש הממשלה. ככה זה עובד בישראל, תו תפגינו מה אכפת לכם, אולי יצא מזה משהו, אולי בגץ יחשוב שאתם מהשמאל ויזרום איתכם. אל תגידו שאתם מהימין, אל תגידו. גם אם אתם תפגינו נגד, אני יודע, אסתר חיות, תגידו שאתם שמאל. ואתם, הכל יהיה בסדר. שמאל לא נוגעים, שמאל מקדמים. ככה זה במדינת ישראל שלנו. היי, נועם סלע, ערב טוב. הייתי שמח שאם כמו שמפגינים ומקטרים, היו גם מפרגנים. אם זה היה מאוזן, אז היינו במקום אחר. אתה יודע, אם עושים מעשים טובים, מפרגנים, וכשיש ביקורת, עושים ביקורת, הכל טוב. אבל אי אפשר רק לתת ביקורת. זה כבר מתחיל להיראות לא מן העניין. אלי חזה על ידינו, מצטרף אלינו גם הירושלמי. אתה יודע, פעם אמרו ירושלים מסכנים, כל הזמן, מה זה מסכנים? בא ביקור, מגיע לכאן, העיר סגורה, הפגנות העיר סגורה, כל המדינה היום. כל איזה, אחד עם דגל עומד על גשר ברחבי הארץ. אחד עומד על גשר ברחבי הארץ, ואתה נוסע על כל הכבישים, עובר גשר, לא רואה אף אחד. המחאה של המדינה. כן, המחאה של המדינה. זה לא רק זה, אתה לוקח את המספרים, את הטוטל, כלומר, את הסך הכל של המספרים של המפגינים, זה לא מגיע לחצי מנדט. לא מגיע לחצי מנדט, ועושים מזה משהו ענק. נזכרתם לי את הברסלבים היום, שאנחנו לא נצביע לזה. פתחתי ויקיפדיה, לראות כמה ברסלבים יש בישראל. כמה יש? אני לא יודע אם ויקיפדיה יודעים לעמוד. 14,000 משפחות, אבל יש גם סבורים שזה 50%. ואל תשכח שרבים... לא יודע, איתמר בן גביר יש לו יותר קולות מאשר... ויצא הודעה מטעמו של ראש... קודם כל להפיל את זה על ראש הממשלה, אתה יודע... אבל זה ברור, נועם, זה ברור שכל... זה בדיוק היה הפתיח שלי, מה זה קשור? מה זה קשור? כל דבר. יש פרויקטור, ראש הממשלה. אין פרויקטור, ראש הממשלה. יש אומן, ראש הממשלה. מצופה... עכשיו אם יצאו לאומן ויחזור אחד חולה, גם יגידו ראש הממשלה. ברור, מצופה, זה מה שנקרא, עם כובע או בלי כובע. מצופה, מצופה ממנהיגי החסידות שיש היום, חלק מהרבנים, לבוא ולנהוג באחריות. לבוא ולהגיד אם יש פיקוח ואפשר לבקר את הדבר הזה, אז בסדר גמור, לבוא ולהיכנס להידברות. אנחנו לא נצביע יותר לנתניהו, מפלגות ש... זה, אתה יודע, להלך אימים, זה שפת, זה קצת כמו השוק. זה לא רק זה, נועם, זה לא רק זה. קודם כל צריך לזכור שהברסלבים הם ימניים במקור, זה דבר ראשון, החרדים הם ימניים, נקודה. ודבר שני, עוד הרבה דברים... ימין מדיני, כן. בדיוק, עוד הרבה דברים יעברו עד שיתקיימו בחירות, ההחלטה הזאת תשכח, אני לא בטוח שזה בערך, הם באמת לא יצביעו לכזה. אבל אלי, בוא נשים את הדברים על השולחן. חברים, אומן זה... זה לא החרדים הקלאסיים, יש שם הרבה חילונים. נכון. אייל גולן פעם נסע, אם אני לא טועה, כל מיני כאלה, זה לא... ברסלבים. זה, אתה יודע, אני מכיר הרבה שמעדיפים להיות בראש השנה בישראל. שורה התחתונה, אני לא רוצה, אני לגמרי מעדיף את ארץ ישראל מאשר כל מקום בחול, בטח בראש השנה. זאת אומרת, לדעתי, הכותל והר הבית יותר קדוש מכל קבר שבעולם, זה ודאי. אבל זה לא השאלה. אני חושב שאם כבר אנחנו יודעים שיש אנשים שנוסעים, ואם כבר אנחנו יודעים שהחסידים רוצים לטוס, צריך לעשות ביקורת ולפקח. בדיקות קורונה לפני, כמו שהיום בן אדם טס לברנה או לכל מקום אחר במדינות הירוקות שאפשר, לבקר, לפקח ולהגיד את זה. תשאירו את התגובה הזאת שאני רואה על המסך, תשאירו אותה, אני אתייחס אליה, כן, אתה יכול להמשיך. אז אני אומר, אם יגיעו להסדר, וזה מה שראש הממשלה הרגע הוציא בהודעה, הוא אמר שהוא מנסה להגיע להסדר ופיקוח ולהוציא איקס אנשים, שנגיד עד 5,000 מי שעשו בדיקות קורונה לפני, שעשו בדיקות קורונה בחזור, אפשר לעשות את זה, אפשר לעשות את זה, כמו שאפשר לאפשר הפגנות אגב. כמו שאפשר לאפשר הפגנות, אפשר לאפשר טיסה לאומן, רק צריך לעשות את זה תחת ביקורת, וגם יש אחריות על אותם מנהיגי ציבור מחסידות ברסלב, לדעת את הגבולות, לדעת שאנחנו לא בתקופה רגילה, הלוואי והיינו בתקופה רגילה, ולכן צריך לנהוג באחריות. ואני בטוח שבסוף אנחנו נראה שימצא לזה פתרון. ימצא לזה פתרון. כן, טוב, אבל ישר ביקשתי להשאיר את אופרה בן שטרית, תושבת הרצליה, אני מכיר אותה היטב. אופרה כותבת חצי מנדט שמושל, 36 מנדטים שלא מושלים. אני אגיב לאופרה, נחמדה. סולטן אוף סווינג, בא לי לשמוע עכשיו דייר סטרט, זה ככה מזכיר לי, כן. מה שאופרה שוכחת זה שלצערי הגענו רק ל-59 מנדטים בבחירות האחרונות, לעומת 61 מהצד השני, ולכן אנחנו לא יכולים למשול. גם 59 לא הגעת, הגעת 58, גנבת אחד מהשמאל. אתה מוסיף את אורלי לוי אבקסיס, ולכן זה 59 בטוטל.
וזה המצב. אתה יודע מה? אני אנצל גם את ההזדמנות. אבל אני אגיד לך למה היא מתכוונת. מאחר ואני מכיר את אופרה, אני יודע בדיוק למה היא מתכוונת. סליחה שאני קוטע אותך, כי נקלע לדעת חכמים, למה שאופרה מתכוונת. 36 מנדטים היו צריכים לומר לאדון מנדלבליט, עד כאן, לא עובדים איתך. אתה לא מגיע לישיבות שלנו, אנחנו לא מקשיבים לייעוץ שלך, אנחנו, אתה אמור להיות יועץ שלנו, אנחנו לא מאמינים בך. 36 מנדטים יכולים לעשות המון. 36 מנדטים יכולים להזמין, למשל, את ליאת בן ארי לדיון. תסבירי לנו. הרי את צריכה להיות נקייה, בואי תסבירי לנו. 36 מנדטים יכולים לעשות המון דברים. בועז, אני בצד שלך בהקשר הזה, ואני רוצה לומר את הדבר הבא. איך אתה מסביר את זה שבנט, למשל, ודיברתי על הדוגמה הזאת, כשהוא לא שר ביטחון, הוא אומר, למה מעבירים כספים לחמאס, ואז הוא הופך להיות שר ביטחון ומאשר את זה. למה לא מגיבים לחמאס בצורה מסוימת, ואז הוא מאשר את זה? יש סיטואציה מסוימת, ששוב, אני לא שותף לה, אבל אי אפשר לצאת ממנה. זה מעין מלכות כזה, מלכות 22, שאי אפשר לצאת ממנו. אבל אתה יודע, אתה לא אומר, בגלל שהשכן שלי, להבדיל, כן? עושה סמים, אז גם אני, גם הוא, גם השכן שליד עושה, אז זה בסדר. זה לא בסדר, וזה לא בסדר. אין ספק, אני טוען שהמציאות יותר מדי מורכבת, בסדר, ויש דברים שאנחנו לא רואים, ובכנסת רואים את זה. כך למשל כל מיני חברי כנסת. עזוב, קח את סמוטריץ' למשל. אני מביא את סמוטריץ' כדוגמה, כי אני קורא את התגובות שלו. סמוטריץ' היה שר תחבורה, והוא לא הגיב ולא עשה מה שהוא עושה בתור חבר באופוזיציה. למה? יש סיבה מסוימת. פוזיציה. בדיוק. לא אופוזיציה, הפוזיציה. בדיוק, תודה רבה, נועם, לקחת לי את המילים. הפוזיציה, בסופו של יום. אבל זה לא יחזיק מעמד הרבה זמן. אני חושב שאופרה, מה שנקרא, דעתה תסופק, לא ירחק היום שדעתה תסופק. כלומר, המציאות הזאת שהדיפ סטייט שולטת כאן, לא יימשך לאורך זמן. בשביל זה אנחנו צריכים... אני בזה מסכים איתך, כי חייבים לומר, אנשים אומרים לי, מה? מדברים ולא קורה, וזה לא נכון. כי לפני 5-6 שנים לא דיברו בכלל. נכון, זה המשיך לחדור ולחדור ולחדור ולא עושה כלום. היום כולם יודעים. אני אגיד לך גם יותר מזה. מה היה הסיכוי לפני כמה שנים שאמיר אוכל האמונה להיות שר משפטים? מה היה הסיכוי לפני כמה שנים שאנחנו נעביר את חוק הלאום? מה היה הסיכוי לפני כמה שנים שתהיה מהדורת חדשות בערוץ ימני? לכן, זו התשובה שלי. או אתרים ימניים. בועז, לכן זו התשובה שלי לאופרה. יש תהליך מסוים, הוא תהליך ארוך, אנחנו נשלים אותו. בשביל זה אנחנו צריכים 61. לצערנו, בשלוש מערכות בחירות האחרונות לא הגענו לזה. צריך 61, תבוא בעזרת השם, פסקת התגברות, הדיפ סטייט, יהיה פחות אפקטיבי ממה שהוא עכשיו. איך עשית את זה ככה? אני ממשיך את הרצף שלך, מחר המשיח פה. זה איפה, חכה, כך זמן. קודם כל, הדגים, שעוד לא למדו לשחות, צריכים לצאת מהאקווריום, להתחיל לדבר, ולהתחיל לעשות, ולהתחיל להתפרע, ולהתחיל להשתגע, ולקחת את קלטות מנדלבליט ולשמיע אותן בכנסת. ואם לא קלטות, להקריא את המלילים. זה לא קשור ל-61. זה לא קשור ל-61, זה קשור ל-36 פרשים. ולא רק הם. אתה יודע, מימינה אני לא מצפה, כי הם מבחינתם שראש הממשלה ייפול, רוצים להחליף אותו. למה אתה לא מצפה מימינה? הרי הם אלו... לא מצפה, כי זה פוליטיקה... לא, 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 אני אסביר לך. רגע, תן לי, אני אענה לך. פוליטיקה מסריחה. הם עכשיו לא בממשלה ביחד. בנט לא שר ביטחון, הוא הפנטזיות שלו להיות ראש ממשלה מתישהו. זה המשחק הפוליטי, אני לא עכשיו, אני בהתנגשות חיילה, קפוץ לי. לא, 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 אבל כששקד את עשרת משפטים... אני מצפה מכל מי שמסביב לראש הממשלה, ועכשיו ישאלו אותי למה לא ראש הממשלה, ראש הממשלה לא יכול, כי הוא הגיש נגדו כתב אישום, יש פה עניין בעייתי. תפור, אבל עניין בעייתי. אני מצפה מכל אחד מה-35 האחרים, הייתי ציפיתי מהם לרוץ אחריי, בוא, אז תן לנו, הם דיברו איתי, אבל לא לקחו. תעלו על דוכן הכנסת. מה, אני במקומה הייתי עושה את זה? אני עשיתי את זה בלי להיות שם. הוצאתי, בלי להיות, בלי חסינות. הוא עוד לא טבע אותך. מה הטבע אותי? הוא הטבע אותי, הוא הטבע. הלוואי. הלוואי. על מה הטבע? על מה אני אומר משהו נכון? מה אני אומר משהו לא נכון? בוא תשמיע, נראה אם זה, אם אני טועה. אני אומר שוב, אני מצפה מחברי הכנסת להיות לפחות מה שאני. לפחות. עשרות ציטוטים. קחו את הציטוטים האלה, תקחו, יש משמעות אם זה בכנסת? כן? או במקום אחר, יש משמעות. ברור. עדיי. אני לא אומר, תתחילו את זה בישיבת ממשלה. בעייתי. בכנסת, יש לך את הזמן שלך, תעלה, תגיד, אדון מנדלבליט, אנחנו מבקשים ממך הסבר, נבחרי הציבור, לדברים הבאים. אנא, הסבר לנו מה זה, שמתי מישהי משלי שתשמור עלינו. הסבר לנו בבקשה. שאלה של חבר כנסת פשוטה. שאלה הבאה. אדון מנדלבליט הנכבד, אנא, ספר לנו מדוע להדליף מחקירות, כפי שאתה עשית. וסיפרת לחבר'ה המעורבים בפרשה הזאת,
מדוע זה בסדר, ומדוע אתה חושב שלא היה צריך איזה... אדון מנדלבליט הנכבד, תספר לנו למה פנית בניגוד עניינים לשי ניצן, שיסגור לך בצורה כזאת או אחרת. אדון מנדלבליט הנכבד, למה אתה ואשכנזי בדקתם שאתם לא מוקלטים? יש שם מיליון ציטוטים. ברור. אבל הדגים האלה לא עושים שום דבר. חבר'ה, אני חוזר על זה כל הזמן, כמו מנטרה כזאת כל הזמן. פרשים, פחדנים. פחדנים, הנה אני אומר לכם, כל חברי הליכוד אתם פחדנים. צריך לומר את האמת, גם במהלך שנים שהימין, ניקח בעשר שנים האחרונות, שהימין היה בשלטון, ושהיו לנו שרי משפטים, סו קולד מהמחנה הלאומי, לא היטבנו לנצל אותם, לא, לא, ולעשות בוא, בהם, חשוב. רגע, ולעשות בהם כמו שהיה השמאל בשלטון. כי כשהשמאל היה בשלטון, בתקופת רבין, בתקופת אהוד ברק, אף אחד לא ספר לו ימין או לא שמאלה, התקשורת כמובן הייתה מגויסת לטובת אותה ממשלה, והימין עוד זקוק לזמן, וגם יש לי ביקורת על זה, בשביל לדעת למשול, וכשמדבר, בדיוק היה דיון עכשיו שראש הממשלה אמר, אני לא מתערב במינויי בכירים, מדבר על פרקליט המדינה והמפכ"ל וכו', אנחנו צריכים למלות אנשים שאנחנו מאמינים שימלו את המדיניות שלנו. זה העיקרון של משילות. לא צריך להתנצל בפני אף אחד, לא שנבחרת, לא שהעם שם אותך בשביל שתמשול ותמלא אג'נדה, אני לא מתנצל על זה. לא שהצבעתי מחל ולא שמחל בשלטון, אני רוצה את זה. רק אני רוצה שבאמת ימלאו את תפיסת העולם המדינית, כלכלית, ביטחונית. ואם הם לא עושים את זה בפה מלא, וצריך לומר את האמת, זה, אנחנו לא עושים את זה כמו אני רוצה לקרוא רגע שתי תגובות, משה חולי כותב, בועז הם פוחדים כי יש להם שלדים בארון, וגם מאור כותב, אולי לחקים יש שלדים בארון. חברים, קודם כל, בוודאות, אני לא יודע למי מה יש, אבל בוודאות לרובם אין, אבל גם אם יש, מי שיש לו שלדים בארון, שלא ילך להיות נבחר ציבור. אם הוא יודע מראש, הוא לא יכול לעשות עבודתו כי הוא עם פטיש על הראש, שלא יהיה חבר כנסת, שלא יהיה נבחר ציבור, שלא ישקרו אותנו. אז זה לא הסיפור פה, הסיפור זה פחדנות, הם חוששים שיתפרו אותם, או מי שחושש... יש סיבה לחשוש אולי. בסדר, יש סיבה, ברור שיש, אנחנו רואים את זה אצל ראש הממשלה, אבל עדיין אני אומר... עדיין המשפטים? עדיין אני אומר, כן, גם ריבלין אמר שהם תופרים, בוא, מי לא אמר? ריבלין המציא את המושג. כן, בתוך המשטרה אומרים שהם תופרים. אבל עדיין, נכון, ריבלין המציא את המושג, הוא הביא אותו... נכון, רעיון ב-2003, לארץ. נכון, ועכשיו אני אומר, אבל עדיין, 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 אתה מצפה מנבחרי ציבור שיעשו את המינימום. לא ביקשנו עכשיו ערים וגבעות. אתם נחשפים לפרשה, דברו עליה. מה, אתם יודעים רק לדבר בעניינים הפרטיים שלכם, אם לא קיבלתם תפקיד עכשיו אני אתחיל לזה? על זה הם יודעים לעשות צעקות. ועל זה לא? לא יודע, לא אוהב את זה. אני אומר, באמת, יש בודדים, קארי, אוחנה, מאי גולן, בודדים, קצת דודי אמסלם, זהו. אסנת מר. מירי רגב קצת, אבל עוד פעם, אף אחד מהם, אף אחד מהם, לא עלה לדוכן בכנסת וקרא את הדברים. או שאל שאלות. יש חלק גדול שכבר התפתח. או שאל שאלות. שישאלו שאלות. אתם לא רוצים צטטי, שאלו שאלות. שאילתה. על הדוכן, כלום, לא עושים כלום. טוב, רגע לפני הפסקה, רק אספר לכם שבכפר התימנים השליחו מחבלים בקבוקי תבערה לעבר בית יהודי. משטרת ישראל אפילו דבררה. רוני דובר משטרת ירושלים. תיסלם, כל הכבוד, ככה צריך. הוציאה הודעה על זה אפילו. אתם רואים? מתחבר ל... ימות המשיח, מה שקורה כאן. בכפר התימנים יש אירוע בסוכות. המוני בית ישראל. אמרתי הפסקה. אבל צריך לבוא לכפר התימנים. נכון. שיהיו גם תימנים. אני גם מתכוון להגיע לאירוע הזה. יאללה. כן, הזמינו אותי. דבר על זה אחר כך. אתה יודע מה, יאללה, זה חשוב. יאללה. כפר התימנים, לפני הסחוג והכל, אנחנו נצא להפסקה קלה, ומיד, מיד, נחזור. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, כפר התימנים. כן, רק אציין לציבור, מי שרוצה, ב-13 לספטמבר יש אירוע סליחות עם פייטנים שינגנו פיוטים וישירו סליחות בסגנון תימן העתיקה. אני את התימנית החדשה לא מבין, אבל תימן העתיקה. זה אירוע ביוזמת מועצת חברי ידידי כפר השילוח, מועצה של אנשים מכל הארץ, אנשים נפלאים, שמביאים ומחיים את כפר התימנים, ומביאים לשם פייטנים, ובאמת ב-13 לספטמבר, חודש אלול, אירוע גדול של סליחות בכפר התימנים, ככל שעם ישראל יבוא ויחזק את המקום הזה, זה גם חיבור למורשת. כן, אני מחפש בינתיים את המודעה ששלחו לי בעניין הזה, אז אני לא זוכר, מי ששלח לי, שישלח לי שוב. נבוא, נעשה משם את המשטר.
כן, מעניין. תוך שמירה להנחיות, תדגיש. חד משמעית. לא, עזוב אותך, תעשה הפגנה, תקבל מה שאתה רוצה. אפשר לעשות שם. תגיד, לא מצביע. תגיד, משפחת חזן לא מצביעים, תראה איך פותחים לך. ככה זה עובד, מה אכפת לך? שערוריה. כן, קשר לכמה כלי תקשורת, תגיד שאנחנו זה, וככה זה עובד במדינת ישראל. אין מה לעשות, אין מה לעשות. הפגנות מותר, ביציע הכדורגל אסור. הפגנות מותר, אומן אסור. הפגנות מותר. מה? בית כנסת, תקיעות בשופר, ראש השנה, יום כיפור. רק אני מתחיל. מה נעשה בבית? המיין פוינט בסוף. המיין פוינט בסוף. אנחנו, כן, בימי הסליחות והרחמים, עם ישראל שחי על הדברים האלה, לא יכול... יום כיפור, חברים, יום כיפור. אתה יודע, אני ככה ניסיתי לברר מה עושים עם כל השופר. אתה יודע, זה גם חובה לשמוע. חד משמעי. צריך לצאת איזה חובה, ונשים גם. ראש השנה. כן. אולם. כן, ואומרים לי שהתוכנית היא ש... בעלי התוקע פשוט יטיילו ברחובות, ויש בזה סוג גם של, אתה יודע, זה לא נעים לא להיות בבית כנסת בחגים, אבל יש בזה סוג של קידוש השם. אני רואה את הצד הזה של ברחבי הארץ, כמו שאתה רואה היום, תפילות בכל מקום, ברחוב. כן. זה יפה, זה יפה. אתה רואה פתאום כמויות, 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 כמויות. זה כאילו היה להראות לכל אלה שמנסים לעשות פה. אתם יודעים, אני מתחבין מחבר את הדברים האלה. שהכל כזה מלמעלה בסופו של דבר, מנסים להפוך פה את המדינה, כל אזרחיה וזה, ופתאום רואים את כולם ברחובות, וכולם מתפללים, ואין אחד שלא רואה בעיר שלו תפילה בחוץ, אם הוא מתאהל, הוא אזור מנחה ערבית, הוא רואה. זה יפה, אבל צריך גם להגיד בכנות את הקושי, כי ביום כיפור, עם צורך העניין, אם קצת חם, אז הרבה פחות אנשים יגיעו, זה לא כמו בית כנסת, הסיפור של התקיעה בשופר, שיש תוקע אחד שצריך לה... כן, אבל התקיעות זה ראש השנה בתכלס. בראש השנה בעיקר. קודם כל החיים אבל, אתה יודע, זה מצב... לא, אני מקבל את זה, אני רק אומר, יש פה מורכבות מאוד גדולה, וכשאני רואה את חגיגות הקורונה, מסיבות הקורונה, מול בית ראש הממשלה, אז אני מזדהה, כי יש אנשים... אני בתוכם ועוד אחרים, שבשבילם זה פגיעה בדבר הכי בסיסי בחיים. האמונה והתפילה ביום כיפור בראש השנה, ושאני רואה את החבר'ה, לא משנה מאיפה בארץ, מגיעים לבלפור, חיבוקים, ריקודים, שירים, קשקושים, תחפושות. אני אומר, בחיית, בסוף הוא חלק מהסטטיסטיקה שלי. אתה יודע, יש רב אחד שאמר, אם יהודים גלה חצי זקן, זה כאילו אתה גילחת. זה אותו דבר, אם יהודי לא שומר על הקורונה, כאילו אני לא שומר, וזה גורם לי לא להתפלל בבית כנסת בראש השנה. פרשנות יפה. מה שכן, נראה לי שהקראים חייזרים יבקשו להפגין גם ביום כיפור וישרו להם. הם ישרו הכל. אני לא בטוח בזה, אבל לך תדע. ישרו להם ביום כיפור. היה בצום אחד שהם יצאו ב... קודם כל היה... בתשעה באב. בתשעה באב היה את הלהטבים. ההזיה הזאת שבתשעה באב עשו את זה. בסדר, זה... כן, הם עושים את זה כדי שידברו עליהם, אז אנחנו לא נדבר. בסדר, טוב, זה העניין הזה. הזכרנו הפגנות. חברים, תראו לי את הסרטון של שדמי. שימו לב לדבר הבא. אלי חזן, תתכונן. כל מישהו בין 65 ומעלה, אנחנו זקוקים לכם בקו הראשון שאנחנו נצטרך לפרוץ את המחסומים ואת כוחות השיטור. אתם עשיתם הרבה כבר בחיים, והגיע הזמן שאתם תהיו בקו הראשון ותתנו מעצמכם למען המאבק. ברגע שהם יפגעו בכם, אנחנו אז יכולים לפרוץ ולעקוף את כוחות השיטור. אנחנו מבקשים מכל בני ה-65 ומעלה להתנדב ולקחת חלק בקו הראשון. אני מערערת. מכות! יאללה מכות! זה לא מכות, זה אנרכיזם בצורה הבסיסית ביותר. הרי מה הוא אומר? אתם תקריבו את עצמך, הוא אומר, בני 65 ומעלה. אגב, זה אנשים שנלחמו במלחמת יום כיפור ולא נפלו, ברוך השם. נלחמו במלחמת לבנון הראשונה ולא נפלו, נלחמו באינתיפאדה הראשונה ובשנייה ולא נפלו. מה אומר להם? בואו תקריבו את עצמכם. עכשיו תפלו. לא רק זה, זה אנשים שבקבוצה סיכון גבוה לקורונה, זה גם משהו שעולה לי. אבל אני לא מבין את האסטרטגיה, אני לא חושב שהאסטרטגיה, אגב, אם נתייחס רגע לאסטרטגיה שלו כזה, אני לא מבין איפה זה מועיל לו לפרוץ את ה... תשלים. לא, זה אנרכיזם במלוא מובן המילה. הרי מה אומרים לנו נציגי המפגינים? זה לא אנרכיזם, זה הפגנות אותנטיות, אבל הוא ממש, איך אומרים חברנו, אני ענק, אומר, בואו ניצור פה אנרכיה, נפרוץ את המחסומים, אבל רגע, יש חוק. אתם כל החיים שלכם אומרים לנו, צריך לשמור על החוק. ואז שזה מגיע לאנשים כמו שדמי, אין דבר. זה חוק, לא מעניין אותו החוק. שום כלום. לא רק הוא. לא רק הוא, אבל הוא, אני חושב, אחת... שדמי פה, שדמי פה. אבל מה אתה רוצה עם הבן אדם? זה הוא עם הסרטון של הבקבוקת עבירה, לא?
עם נתניהו. אני לא כל כך... כן, כן. לא, הוא אומר יאיר, אנחנו יודעים איפה אתה. שאיים על יאיר נתניהו. לא משנה. ושוחרר, כלומר בלי כלום. אז זה מה שאני אומר, אז זה מה שאני אומר. אז באו ואמרו, לא תחוס מה שאתה רוצה. אז בוא... תעשה מה שאתה רוצה. שאורי. לא, הוא אשם. בוא, אז איפה ואיפה. בוא נדבר רגע על מודיעין המשטרה. בסדר, שיש אותו בכל הפגנה, בטח בהפגנות ימין. אם היה הפגנת ימין, או מישהו שרוצה לפרוע את החוק נגד הפגנות של להט"ב, מודיעין המשטרה רואה סרטון כזה, הולך מחרת בוקר לעצור. והולך לעצור אותו. הבן אדם הזה בעצם מה הוא קורה? הוא אומר, אנחנו הולכים להתעמת, אנחנו הולכים לפרוץ מחסומי משטרה, אנחנו הולכים לעבור על החוק, אנחנו הולכים לפגוע בשוטרים. לדעתי, משטרת ישראל, מפקד מחוז ירושלים, צריך לשלוח אנשים אחר בבוקר לעצור אותו. אתה קורא באופן גלוי. לפרוע ולפגוע בשוטרים, אתה צריך לעצור בשביל למנוע את הדבר הזה. אין פה... לדעתי יש כאן עוד נקודה. אדון שדמי רוצה שישפך פה דם. למה הוא רוצה שישפך פה דם? כי הוא יודע שדם מביא עניין. נכון. יוצר פרובוקציות. לא הצלחנו לעשות את זה בצורה, מה שנקרא, מתונה, נלך לצורה פרובוקטיבית. על פי התוכניות. לא, היא אומרת לזכות שדמי, הוא אף פעם לא ניסה לעשות את זה בצורה מתונה. הוא מההתחלה בצורה פרובוקטיבית, האנרכיסטית, פורעת החוק. אדם המפגינים, לידיו. מה שיש, בואו נראה רגע, אני רוצה שתראו לנו חברים שם את ההתכתבויות של קבוצות הוואטסאפ, תבחרו מה שאתם רוצים. בואו תראו את מה שכתוב כאן. מרביצים להם חזרה, אם כולנו נקפוץ על שוטר אחד, אלים ונשבור אותו, אז הם יחשבו פעמיים לבוא להפגנה שוב ולהרביץ בלי חשבון, ככה סתם, תביעת נזיקים, אישית חובה. רואה פה את המילה גסטאפו. כן, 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 נכון, גם לפני זה למעלה, גסטאפו. כל מילה רק בכוח, נחזיר את הפרופורציות למרקם החיים. מה אני מצפה? לא, לא. אגב, למשטרת ישראל, אני חייב להגיד לכם שלמשטרת ישראל יש את כל ההתכתבויות האלה עם השמות ברורים. תראו לנו את הבא בתור, הנה הבא בתור. צריך להתחיל לצאת להפגנות האלה עם לום. עם לום, אתם מבינים? הם רוצים להגיע עם לום. דם, זה מה שהם רואים. כן, חבל שהוא לא נשך את השוטר. נראה להם הפכו ל... אין מה לדאוג, כל הזבל... תשימו לב, הנה. אין מה לדאוג, אתם רואים את זה למטה? כל הזבל עובדי מדינה האלה, בסופו של דבר ימותו, כמו בכל הפיכה אפשרית. אף אחד מהזבל הזה לא יישאר. טוב, לא המשפחות שלהם, לא הילדים הסרוכים שלהם, כולם הלכו לקיבינימט, אין טעם ללחם בהם, יש טעם להתנגד בלבד, לא לציית לכלום. אין חוק, אין מדינה ואין כלום. עכשיו, רגע. למשטרת ישראל יש את ההתכתבויות האלה, ועוד עשרות, הם קיבלו גם דברים חדשים בימים האחרונים, בין השאר מוטי קסטל, עבודה שלו שהוציא את החומרים הללו, לא נעצרים. יש להם שמות, יש להם מספרים, מאיימים כאן על השוטרים עצמם, והשוטרים עצמם לא עוצרים אותם. וגם כתוב פה גסטאפו, אבל אני לא מתפלא שכתוב גסטאפו. אתה הופתעת, כשבא בוגי יעלון, שגילוי נאות, פעם הייתי מאוד, הרחתי אותו. פעם לא ידעת? נכון, הרחתי אותו, היה גם חבר ליכוד, הרחתי אותו, חייב לציין. אבל הבן אדם, משהו עובר עליו, כמו שהוא אומר על נתניהו, משהו רע מאוד עובר עליו. שהוא אומר, תקראו את הספר... לא זוכר את שמו של הספר, שמתאר את אותם חיילים נאצים שמילאו פקודות ללא זה, אז מה אתה מתפלא שאחרי זה מישהו בפייסבוק כותב גסטאפו? זה בדיוק מה שהוא אומר. שנאה מעברת, הם לא יודעים, כבר לא יודעים מה שהוא עושה. זה לא רק זה, יש כאן תופעה מרתקת, הם מתכתבים עם המחאה בארצות הברית. שימו לב, בהתחלה המחאות האלה, בדיוק, אנטיפה, בהתחלה המחאות האלה הם התחילו לכאורה מחאת העצמאים, ואז... השלטים של העצמאים נעלמו, ראינו שלטים של מדינה פלסטינית, שלטים נגד הסיפוח. אחרי זה הם התחילו במה שנקרא בהדבקות הקורונה, מתוך מטרה ליצור איזושהי אנרכיה, זה לא עבד. ועכשיו השלב השלישי זה להתכתב עם המפגינים האמריקאים, לחכות את אותו דפוס פעולה מתוך מטרה... ולהתפלל ששוטר יירה בך. בוודאי, שישבח דם. הם אומרים, להביא שנאה, שישנו את שוטרי ישראל, שישנאו אותם, הראינו כאן גם את ההתכתבויות האלה. זה בדיוק ההתכתבות עם המחאה בארצות הברית, וצריך לשים לב, זה אנשים שלא הצליחו לנצח בקלפי. זה לא דמוקרטיה, זה לא אנשים... רק חבל שהכוח במשטרה כאן הוא לא הכוח של המשטרה בארצות הברית. אוקיי. מה זה אוקיי? אני לא... מה זה אוקיי? אם שוטר עובר לינץ', אם שוטר עובר לינץ', צריכים להיות 100 עצורים בכלא. אבל לצערנו בארצות הברית אנחנו רואים מראות מדהיגים אחרים. אני לא מדבר על ירי, חבר'ה, אני לא מדבר על שוטרים, שוטרים מטורפים, עזבו, אני לא מדבר על זה. אני מדבר על האופי. אתה רוצה על החליפה לחוק. ואגב, שיש לשוטר, אני לא מדבר על שוטר, שוטר שיורד צריך לכלא כל החיים, חבר'ה, בואו, לא, אנחנו לא שם. אני מדבר אבל על ההתייחסות לשוטר.
שוטר מקבל מהנשיא שלו, מטראמפ, הגנה מלאה. מקבל גב מלא, הגנה מלאה. אתם צריכים לפעול. הוא גם אומר, אתם תעשו, אני שולח את האנשים שלנו אליכם. זה חלק מאכיפת חוק. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? אתה מזכיר לי את רודולף ג'וליאני, שהיה ראש העיר בניו יורק. קיבל עיר ארוסה לחלוטין, גיבה את המשטרה, נתן יותר תקנים, נתן גיבוי, שזה היה הדבר החשוב ביותר. והפך למספר אחד בעולם, לטפל בפשיעה. זאת הצורה. העניין הוא שאנחנו כבר לא שם. ארצות הברית השתנתה מאוד בהקשר הזה. כן, אבל ארצות הברית פחות מעניינת אותנו. אנחנו מדברים בארץ, ובארץ אנחנו לא בשום מקום. זה חשוב, בועז, כי הם מתכתבים ממה שקורה בארצות הברית. הם מנסים לייבא את המחאה האמריקאית. כי בצורה, נקרא זה בדגם הישראלי, זה לא עבד. בינתיים נראה מה שהם יביאו, זה מאוד ומגועה. זה מה שזה נראה. גם וגם. אבל בינתיים, הישראלים לא קונים את המחאה הזאת. היא לא אמינה. היא גם הולכת ודועכת. טוב, דינה סברי כותבת, זה כל העניין, הפרקליטות מגבה ומלבה את הנרחה ולמפגינים יש את האומץ לשפוך דם יהודי. כן, היה הנחיה של... המורה שלהם, הרוחני, אהרון ברק, כך היא כותבת, רונית שמש כותבת, בכוונה הם רוצים מבוגרים בקו הקדמי שלהם להרשים, כאילו עוצרים וחוסמים מבוגרים תמימים, זה נכון, צודקת 100%, זה גם היה כתוב בקבוצות שלהם, הדברים האלה. טוב, יש עוד תגובות, משה כותב, אנרכיה בחסות הפרקליטות. בסופו של דבר רבים לוקחים את זה לשם. איתן דוטן מהרצליה כותב, המשטרה רצה אחרי תהלוכת מסוממים וחסמה את הצירים הראשיים בתל אביב. הם עושים מה שבא להם, אבל עכשיו חסימת צירים וכל הדברים האלה מסביב, יש אישור, יש הנחיות, הכל מותר, הכל מותר. עכשיו אם עוצרים אתכם פעם שוטר תנועה, אם אתם מתפרים בכביש, תגידו שאתם בהפגנה. תגידו שאתם מפגינים עכשיו נגד נתניהו. וגם אם אתם דוח, תלכו לבית משפט. בית משפט מסמס את זה. הפסקה, ואנחנו מיד, מיד, מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, חצי שעה התעופפה לכאן, הכל כאן אף מהר, מהר מאוד. מושיקו אג'אמי כותב ככה. בתור תלמיד כיתה י"ב, תל אביבי, מפחד שיעלה לשלטון השמאל המשוגע והאנרכיסטי שרק רוצה לקלקל את מה שבנינו כאן. אין סיכוי, מושיקו, אין סיכוי. זה יכול להיות במקרה הגרוע, פריטטי. אין סיכוי. מה שכן, יש סיכוי שממשלת ימין תתנהג כמו שמאל. זה יש סיכוי. בוא, אז אני חייב לעצור אותך. תקשיב, אני גדלתי בירושלים. בבקשה, יש כאלה ש... גליקמן וכאלה מחכים לזה, כך, לא? בוא תעצור אותי. א', הלוואי ואתה צודק. ב', אני כל כך חושש מזה. לא יכול לעלות. אני גדלתי בירושלים, תקשיב, ששנות ה-90... אבל לא יכול, בוא, תיאורטית... התחלתי ללמוד באוניברסיטה כשברק עלה לשלטון. אבל חברים, הזמנים השתנו. הילודה היום בדמוגרפיה. הילודה בקרב החרדים. ועוד מעט אני אתן את האינפוט שלי בנושא שלך. רגע, רגע, תן לי, תן לי. בבקשה. הכיפות הסרוגות, פי 2 ילדים, פי 3 ילדים, יש גדילה. דור הצעיר גם הולך לימין, רואים את זה. עכשיו, אצל החרדים, לפני 10 שנים, 7, 8 שנים, יכולת להגיד שהם יכולים ללכת גם עם השמאל. אבל השמאל הזה, שתקרא לו מרכז שמאל, לא משנה. השמאל הזה של גנץ וחבריו ומטה ולפיד, הלכו... על אג'נדות אנטי-דתיות, על כל המקומות האלה, נגד השבת, נישואים אזרחיים, כל הנושא של הלהט"בים, מיליון דוגמאות, הסעות האלה בשבת, כל הגיבוי הזה, חוק הגיור, השינויים, כשרויות, פתיחת עסקים, הם הלכו למקום של החרדים, זה לא קשור ימין ושמאל, לחרדים אין ממנו חזרה, חרדים לא ישבו עם מישהו, הולך נגד השבת, הולך נגד המסורת, נגד היהדות. תסכים איתי. מסכים. ולכן הסיפור הזה נגמר. זה לא מחר, הם יודעים שישבו איתם, אז עכשיו לא יהיה. הם לא ישבו עם כאלה. ליברמן נמחק מהלקסיקון שלהם עם כל הסיפור והסתה. רגע, רגע. זה יחד עם הדמוגרפיה מבהיר לך שבכל מערכת בחירות שתבוא, יהיו יותר שיצביעו לימין. לא כולם באים להצביע, זה סיפור אחר, אבל... בפועל, יש יותר. אתה דיברת על דמוגרפיה, אני רוצה לדבר על הגמוניה. אני טוען, אתם מכירים את המילה החוסל? החוסל זה מונח שהמציא אותו פרופסור ברוך קימרלינג, זכרונו לברכה, שקוראים לזה אשכנזי, חילוני, ותיק, סוציאליסט ולאומי. אני טוען שההגמוניה החוסלית,
שלאו דווקא היא קיימת בשלמותה. כלומר, לא שכולם אשכנזים, לא שכולם חילונים, לא כולם ותיקים, לא כולם בטח סוציאליסטים ובוודאי לא לאומיים. אבל אני טוען שההגמוניה החוסלית הזאת לא תיתן לתהליכים האלה להבשיל. למה אני מתכוון? קחו את הדיפ סטייט. קחו את בית המשפט העליון. הרי למה בית המשפט העליון יוצא נגד השלטון? כי הוא לא רוצה לאבד את ההגמוניה. הוא משתמש בכל מיני אלטרנטיבות, וגדי טאוב מסביר את זה, נדמה לי, יותר טוב מכולם. למה הוא לא ייתן לימין לעלות? למה הוא לא ייתן להגמוניה הימנית לעלות? ואתם צריכים לזכור שהוא מצליח לשכנע לא מעט אנשים שלא מתעמקים בפוליטיקה. מה הם יודעים? שנתניהו השם. אתה שואל אותם, אוקיי, מה הוא עשה? הם לא יודעים לענות. הם רק קוראים מה נכתב בתקשורת. יחד עם החוסלים האלו, אתה יכול להוסיף לצד בית המשפט את התקשורת. לא ערוץ 20 וישראל היום ומקור ראשון ו-04-04, התקשורת המסורתית. שהיא לא אוהבת את השינויים שמתחוללים פה, אז מה היא מנסה לעשות? היא מנסה לשטוף את המוח. עכשיו, יש הבדל אחד בו, אז אני מסכים איתך, אנחנו לא בשנות ה-90. כי אם הרשתות החברתיות היו קיימות בשנות ה-90, אני לא בטוח שנתניהו היה מפסיד בבחירות. מה שהופך, מה שמבדיל בין היום לבין אז, הרשתות החברתיות וערוץ 20-04-04 וכל כלי התקשורת שציינתי. אני עדיין טוען שאין את המסה הקריטית, בסדר? שהדמוגרפיה שלך תעלה על ההגמוניה שאני מתאר. הם לא נותנים לשינויים האלו. אני מסתכל על תוצאות בחירות ואני רואה את ההבדל בכל פעם. אבל עדיין, אנחנו לא מצליחים להשלים את הניצחון הזה. אז אתה עדיין רוצה לעצור אותי? חס ושלום. אוקיי, למה? אנחנו לא צריכים להשלים את הניצחון הזה, אבל חייבים להגיד משהו, לזכור, זה לא צריך להיות היסטוריון בשביל לזכור שליברמן היה חלק מגוש הימין. וזה, אנחנו מדברים על מצביעה ומחלק מגוש הימין. ומצביעה ומדי חלק מגוש הימין. זה 7-8 מנדטים, לא משנה, העמדה שלהם, העמדה המדינית ביטחונית, אבל הם עדיין הצביעו לו כשהוא יצא נגד נתניהו ונגד הימין. כי זה לא משנה, הם יצביעו לו בכל מקרה, לצערי הרב, אבל העמדה הבסיסית שלהם היא ימנית, מדינית, ביטחונית, שלא לומר כלכלית, ולכן, כשאתה מסתכל על גוש הימין בטבעי שלו, זאת אומרת, בלי ניפוחים וסיפורים וסקרים, כולל כמה שהצביעו לכחול לבן. כן, כי זה 65, אפילו יותר. אפילו יותר מ-65. אבל... השאלה מה קורה בפועל? מה שקורה בפועל, שהשנאה לראש הממשלה העבירה מנדטים מצד ימין לצד שמאל, בגלל ליברמן. שנאת השמאל. ואני מאוד מאוד מקווה שבבחירות הבאות עלינו לטובה, שאני לא יודע מתי יהיו, שלא גם יהיה לנו מקרה ימינה. אני גם חושב שצריך לשנות את המילה שנאה לראש הממשלה, זה קנאה. שלא מצליחים להוריד אותו. מסכים איתך לחלוטין. זה לא שנאה, הם מתים מקנאה, הם כבר לא יודעים מה לעשות, לא מצליחים להחליף את האיש הזה, וזה הופך לאט לאט לשנאה. זה לא שנאה משנאת אדם. נכון. זה לא קנאה. מתסכול, הם מתוסכלים. בדיוק. לא הולך לנו עם זה, ולא הולך לנו עם זה, ולא עם החקירות, ולא עם בתי משפט, והנה, כבר תפרנו לו תיקים. וכבר תפרנו לו תיקים, והוא עדיין נשאר, והוא מביא עוד 3 מנדטים. בדיוק. הם מתים מזה. תחליף בין זו קנאה, תסכול, כל מה שאתם רוצים. אכזבה שהדרך שלהם לא מצליחה שנים על גבי שנים, ועוד יותר, שהם לא מספקים את הסחורה לאלה שדוחפים פה מאות מיליונים כדי לנסות לעשות את המהפכה הזאת. לא הולך להם עם שום דבר, והקינה הזאת אוכלת אותם. זה מה שאני אומר. אתה רואה את כל המסטולים האלה שמפגינים, זה פשוט, הם כבר לא יודעים מה לעשות, הם גם לא יודעים מה, הם גם, כשאתה מדבר איתם, אתה יודע, מוטי קסטל עוד לפני שהכירו אותו, הוא הולך להפגנות ומדבר איתם, הם חושבים שהוא משלהם, והוא שואל אותם שאלות, ואתה רואה שהם עונים לו, הם לא מבינים בכלל מה הם רוצים, מה אתה עושה פה? באנו, למה באתם? כי באנו, צריכים לבוא. בשביל מה? מה, מה, מה לא בסדר? הכל לא בסדר. כל מיני תשובות מטופשות ומטומטמות של קנאים ששומעים בבית, וואי, צריך להחליף את ביבי, צריך להחליף את ביבי, שומעים מאמא ואבא 200 שנה שצריך להחליף את ביבי. וביבי לא מתחלף. זה, כתוב במסכת אבות. מה לעשות? כתוב במסכת אבות שהקינה מוציאה את האדם מן העולם. מה זאת אומרת מוציאה את האדם מן העולם? מה שאתה מתאר, זה מוציא אותך מהאיזונים, מהרציונל, ואתה מתחיל להגיד שטויות. זה קינה מובילה ומולידה את השנאה. כן, טוב, אני רוצה קצת לתת פה איזה משהו יפה. יש לנו את פרשנית הבית שלנו. נחבט אל הכלים. אינה. היא כל פעם מקשיבה ועוקבת, נותנת לנו דברים, והיא בעניינים ממש, היא יודעת בדיוק מה שקורה, ומומחית בתחום ה... גם משפט, גם כנסת, עוד כל מיני דברים, תקשיבו לכך. היא כותבת, לא צריך 61 בשביל למשול, ממשלה פריטטית לא תירוץ, למחנה לאומי יש רוב בוועדות הכנסת, כי ח"כים מתמנים אליהן לפי יחס כוחן של הסיעות בכנסת, זה נכון. אין כמעט ייצוג לכחול לבן בוועדות, מאחר ורובם שרים או סגני שרים, הליכוד יכול לנטרל את כחול לבן פרלמנטרית. תפקידה של הרשות המחוקקת הכנסת היא לפקח ולחקור את פעילותן ותפקודן של הרשות המבצעת והשופטת, חקיקה היא נגזרת. יש סמכויות לחקים בחוק יסוד הכנסת לזמן את הפקידים, לתת תשובות מה שדיברנו על זה קודם, ולדרוש מהם למסור מידע במלואו.
ואינה היא ממש מומחית בנושא ממשל, ועוד היא כותבת, הפקידות היא לא של כחול לבן, אלא של הציבור. הליכוד צריך לעבור על שיווק לעבוד על שיווק המהלכים הפרלמנטריים שלו, ולא לקבל עבירות על החוק של פקידי ממשל. תפקיד נציגנו להגן על הציבור מפניהם. תשמע, אינה, אני שולח את זה לכל הדגים. מקווה שהם לא באמצע שחייה וזה ירטב המילים. אפשר לענות לה, זה... כן. זה תיאוריה יפה, רק שבסופו של יום... החלטות הוועדה הן באות להצבעה בכנסת. נכון. זאת אומרת, הן לא עומדות סטנד אלון. ויש גם ממשלה... גם לוועדה אתה צריך גם שישרו לך להביא לוועדה. לא, נגיד שישרו. אבל נגיד גם, שהיא, אבל הם לא עושים, גם את זה הם לא מנסים. נגיד שהתיאוריה של זה והם אישרו, הם תקנו חוק פרטי לפי החלטת ועדה שהלכה לאיזה ועדה, באמת, שרוב לליכוד והזיז, זה בסוף זה מגיע לידי הצבעה. אי אפשר באמת לשחק את המשחק. אבל אם רוצים בחירות, תעלה 3-4 כאלה, תראה שלא נותנים לך, יאללה בחירות. אני לא בטוח שבחירות זה הדבר הנכון, דיברנו על זה. אגב, אם אתה זוכר, הימרתי כאן לפני שבועיים שלא היו בחירות, אבל מה שאני... אתה יודע, אבל האימורים האלה זה יכול להיות לפה ולשם. זה 50-50, כמו שרפול אומר, או שיהיה גשם או שלא יהיה גשם. בדיוק. זה מעניין, לא, אבל צריך לומר לגברת הנחמדה והתבונית, שבסופו של יום 61-59, זה המצב. אנחנו במיעוט של 59 מול 61. זה מתכנס, אגב, האוזר והנדל לא עם גוש הימין. כי אם הם היו עם גוש הימין, יכולת גם להעביר ריבונות. הם לא, הם לא איתנו, הם לא איתנו גם במערכה נגד בית המשפט העליון, או נגד הדיפ סטייט. זה המצב, 61 מול 59, זה מה שיש, ועם זה אנחנו צריכים לדעת להסתדר. טוב, נסתדר גם עם הקנאה שלהם, שהם ילמדו להסתדר. כן. כי זה לא יעזור להם. זה לא יעזור להם. זה לא יעזור להם. אולי נשים להם בקלפי פתקים שיהיה כתוב קנאה. אני מקנה. אני מקנה בך, ראש הממשלה. הם משתגעים, הם מתחרפנים. לא, ברגע שהולכים לילדים ולאישה וזה, אתם מבינים, אין מה להגיד על האיש. אין מה יגידו. כלכלה לא בסדר? אז בואו עכשיו קורונה, תקופה של כל העולם. כלכלה לא בסדר? מה, בידוד? איפה הבידוד הזה שהמציאו לנו? כותרות שהיו תמיד בידוד. בידוד של הקורונה רק יש. בידוד. איפה הבידוד הזה? נכון. ביטחון. נקודת עזה, אני תוקף אותו על עזה, זה בסדר. עזה זה נכון שדברים שהוא רואה, אנחנו לא רואים, אבל אני מכיר את כל הסיסמאות, אבל... אני לא מוכן לקבל רקטות במדינה שלי, בסדר? אבל עדיין. לא בלונים. איראן, חיזבאללה, כל מה שקורה בלבנון וחיזבאללה בשטח הסורי, כל מה שקורה, דאש נעלה מפה. עברו הרבה דברים שאנחנו שוכחים, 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 ועם כל זה, ועם כל הלחץ, ועם כל התקיפות, ועם כל האבו מזנים למיניהם, מחמוד אבס וחבריהם המחבלים, שכל היום חופרים ובוכים בכל העולם, באום ובכל זה, וכל מה שיש מסביב, מדינות ערב מתקרבות לישראל. אגב, שלא... אלוף הבן אדם, יכולים להגיד מה רוצים, איך שרוצים, וחברים, לא חליפי, לא רזרבי ולא בטיח. אף אחד אחר, אפילו שיחת טלפון לא יודע לעשות למקומות האלה. לא היה מתקבל בכלל. חליפי זה מוסר. והוא מתקבל מהכוח שהוא הביא מדינת ישראל, ולא יעזור שום דבר, יכולים להגיד עד מחר, שגידו לי בבישט, ממיסט, לא מעניין את הסבתא שלי. המציאות, זו המציאות. יש איש אחד בעולם, שיכול לעשות את הדברים האלה, וזה ראש הממשלה בנימין נתניהו. עכשיו יגידו לי, בעניין טראמפ, טראמפ, לא טראמפ. הקשרים האלה התחילו עוד לפני שטראמפ נכנס לתפקידו. השיחות עם איחוד האמירויות התחילו כבר מזמן, הרבה לפני. למה צריך להתנצל על קשר טוב עם נשיא המעצמה הגדולה בעולם? לא, לא, אבל זה לא קשור, אבל זה לא בגלל זה. זה לא בגלל זה. זה לא קשור לזה. וזה נכון שזה דוחף ועוזר ומסייע, ולעולם אף פעם לא נדע. אם טראמפ ונתניהו זממו, אני אקרא לזה כך, סתם עכשיו קונספירציה שלי, את תוכנית המאה שלא תתקבל במילה כדי להראות, עכשיו אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים כי אתם לא מקבלים את התוכנית הכי טובה שיצר הממשל האמריקאי, לא יודע, אולי זה קונספירציה שלי, אבל אולי זהו מציאות, אנחנו לא יודעים מה קורה בין שיחות בארבע עיניים של שני המנהיגים הגדולים היום בעולם, וככה זה נראה, ופוטין בכלל, אתם זוכרים איך היה פה, אימו עלינו עם טילים, על המטוסים שלנו, מה קרה? נכון. מה קרה? קשט, הכל שקט, אנחנו עושים שם מה אנחנו רוצים. אתם זוכרים את הכותרות בעיתונים? לא. ישראל לא יכולה יותר לתקוף. פוטין מאיים, איזה פוטין ואיזה נעליים. איזה פוטין ואיזה נעליים. בסדר, הוא עסוק בנצלת... לא, אני אעיר רק הערה סופית. בחצי משפט. זה עוד אחת מהבעיות של התקשורת הישראלית המסורתית. שאמרו כל מיני דברים, למשל אמנון אברמוביץ' אמר ב-99 שנתניהו הערת שוליים בהיסטוריה, לא הזכירו כלום מנתניהו, והוא עדיין כאן, והוא מביא המון דברים, ועוד יעשה המון דברים, ובזה סיכמתי את מה שקורה. טוב, עד שנחזור מהפרסומות, מההפסקה, בשמאל אתם יכולים להמשיך לקנה, מיד נשוב.
חזרנו. אני רואה לשעון למעלה, 22:46, התוכנית הזאת. השמיים נפתחו, הכל פה אף. טוב, מה הרי שרציתי לדבר עליו זה, מי שבמקרה לא שמע, לא קרה היום 04-04, התלונה בעניין של ניסן קורן, כחלון ומדה. אתם זוכרים שהיועמה שמעה, נסגרתית, תתתתה, אבל הוא לא סיפר שיש עוד תלונה. ממאי 2018, חשפנו את זה בחדשות 04-04, תלונה שהוגשה על ידי שני בכירים במדה, על התנהלות של מדה בעניין של אבי ניסן קורן וכחלון. בעדויות שנתנו במשטרה, השניים האלה, כך אומר לי קצין בכיר, וגם קיבלתי את כל החומר, הם מדברים ישירות על אבי ניסן קורן, מדברים על כך שככל הנראה הייתה פה איזו עסקה, תמורה, תמורה, זה שוחד, מרמה הם קראו לזה, והונאה, גם הגישו את זה למחלק הונאה, וביקשו שבעניין הזה יחקרו את כל המעורבים. עד לרגע זה, עד היום, חוץ משני מוסרי העדות מ-2018, כלום לא נעשה, לא כחלון, ניסן קורן, לא אנשי מדע, אף אחד לא הוזמן לחקירה. מה ניסן קורן, מה בעצם היה? התמודד לתפקיד יושב ראש ההסתדרות. נכון. ביקשו את העזרה של מדע, במדע אימו על עובדים, ללכת להצביע, והבטיחו שם לגייס 1,000 איש לתוכו, והיה שם סיפור שלם, חשפנו אותו כולל, חשפנו, זה נחשף בערוץ 2, כבר אז, אבל אנחנו חשפנו את דבר התלונה שקיימת עד לרגע זה, וגם את זה שיש ראיות בעניין הזה, הודעות, אס-אמס ווואטסאפ, ובקבוצה של מדע ושל ועד העובדים, כתוב עם רמזים, אתם רוצים דרגה, אתם רוצים שכר, אתם רוצים זה, ברור, ניסן קורן, כל הדברים האלה, לא חוקרים, לא בודקים, לא עושים דבר כזה, סתם מישהו קם בבוקר ומחליט. יושב ראש ועד העובדים לכתוב את הדברים האלה. נכון. וזה לא נחקר. אממה, עשינו בלגן ואנחנו פונים, אני כל היום, אני גם מטריד את המשטרה, מטריד, עיתונאית, את המשטרה בעניינים האלה, ואני מדבר עם חברי כנסת ושרים, לא יכול להיות שהדבר הזה יעמוד ככה בשקט. לא יכול להיות, לא יכול להיות. אתמול, היום התבשרתי שאתמול, התיק עבר ממרחב חוף ליחה, לאגף חקירות כלכליות בתחום הכלכלי, ובדרך כלל שמעבירים תיק מפה לשם, זה לא בשביל לסגור, כי יכלו לסגור את זה שם, זה בשביל לבדוק משהו. יכול להיות שיוציאו את ניסן קורן מעניין הזה, לא יודע מה. אבל זז משהו בתיק הזה, זאת אומרת, עבר ממקום למקום, מאשרים לי את זה במשטרה. הקטע הוא שהזיה, בגלל שאנחנו מדברים על זה, אז פתאום תיק שלא נגעו בו ממאי 2018, פתאום זז לו בספטמבר 20. כן, אבל מדהים. מה שקורה בדרך כלל אצל שרי משפטים, זה תלוי מאיזה צד אתה מגיע. אם אתה מגיע מצד אחד של המפה הפוליטית, אז פתאום נפתחות חקירות ותיקים וצצים דברים, ומסמך יצחק עם מי שזוכר, ועוד כהנה וכהנה. אבל אם אתה מהצד הנכון של הגנה על הדמוקרטיה, הגנה על שומרי הסף, אז בדרך כלל הכהונה שלך, ככל שהיא תחלוף, היא תלך ותחלוף, והכל יהיה בסדר והכל יהיה בשקט. בוא נראה, לדעתי. אגב, אתה עושה את החלוקה הזו ימין ושמאל? בטח. כי אני לא חושב שהיא נכונה. היא לא חלוקה של ימין ושמאל, היא חלוקה של תפיסת בית המשפט. מי בעד בית המשפט ומי נגד בית המשפט. בדרך כלל יש גם קורלציה. אבל בית המשפט. בדרך כלל. מצפה קרמים, מה בית המשפט? אתה רוצה לרדת על בית המשפט? תראה איזה החלטות גדולות מהחיים. לא יאמן. מה אתה אומר? שערוריה. שערוריה. אנחנו עוברים למצפה קרמים? כן, הנה, עברנו. אז בוא נדבר רגע על מצפה קרמים, כי היום הייתה החלטה של בגץ, שהמילה שערוריה לא מתארת 10%, כמה הדבר הזה הוא נוראי. אז ככה, מי שלא יודע, מצפה קרמים זה יישוב שהוקם בסוף שנות ה-90. אגב, מי אישר את הקמת היישוב? ממשלת ברק. לא ממשלת ימין, ממשלת ברק אישרה את זה. חלק מהיישוב הוקם על מה שהם טוענים. זאת אומרת, לא היו תרומות של אפסטיין אז. לא, אתה מאוד שלב, סטייה. אז אתה יודע מה? סתם הזכרתי. אני לא בטוח שברק לא היה איתו בקשר אז. לא בטוח. לא אמרתי, רק שאלתי אם היו תרומות. אני בטוח שכן. מכל מקום, הייתה עתירה נגד היישוב, ובית המשפט המחוזי אישר את היישוב. אישר את ההתיישבות. גם היועמ"ש. לא מכיר תופעה כזאת. ואז הוגשה עתירה לבית המשפט העליון, שהיום הפכת ההחלטה. הנשיאה חיות, יחד עם שופט נוסף, נדמה לי שזה חנן מלצר. אגב, חשוב להדגיש, חנן מלצר היה מועמד במפלגת העבודה. נכון. כלומר, כולנו נכון, יודעים... נכון, יש מפלגת העבודה. יש מפלגת העבודה.
אגב, התמודד... הקלאסית, גם... הקלאסית. כן, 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 לא, התמודד גם לפני זה בשינוי או בדש, אם אני זוכר נכון, אבל הוא הכי פוליטי בעולם, לא יעזור. ברוב של שניים נגד אחד, השופט ניל הנדל... קודם כל אין אחד שהוא לא פוליטי. כולם פוליטים, ברור. בגין אמר, יש שופטים בירושלים. הוא גם מובהק, אתה יודע, הוא גם... כן, כולם. זה, חברים מאוד קרובים, אגב, גם מימין, שהם יותר, נקרא לזה, בסגנון של דן מרידור ובני בגין, אומרים, בגין אמר שיהיו שופטים בירושלים. כן, אבל בינתיים הם התחלפו, ויש פוליטיקאים בירושלים. זאת המציאות. כן, גם בגין איננו. בצערנו. כן. ברור, לחלוטין. אבל מה שחשוב לומר, שחיות מבקרת את המדינה מאוד, ולכן היא מבקשת לפנות 56 בתים, וצריך לדבר על מה שנקרא תקנת השוק. עד היום, ההתיישבות הזאת נעשתה על בסיס, שימו לב, חוק או צו מ-1967, שאומר, כל עסקה שנעשתה בתום לב, בין הממונה ובין אדם אחר, בכל נכס שהממונה חשבו בשעת העסקה לרכוש ממשלתי, לא תיפסל ותעמוד בתוקפה, גם אם יוכח שהנכס לא היה אותה שער רכוש ממשלתי. שימו לב, בית המשפט המחוזי קיבל את העניין הזה, ובית המשפט העליון מחליט להפוך את ההחלטה, והוא אומר, אני יודע שזה המצב, אבל אני לא חושבת שהמדינה, או לצורך העניין ההסתדרות הציונית, פעלו בתום לב, מחליטה להפוך את העניין. וזה מעורר המון שאלות, כלומר, מה, בית המשפט המחוזי לא מספיק טוב לכם? השופט ניל הנדל לא מספיק טוב לכם? הממשלות שהיו לא מספיק טובות לכם? בעיניי זה מראה משהו אחד, וזה מחזק את מה שאני טוען פה שנים כבר באולפן הזה. זה לא בית משפט יותר. זו מפלגה פוליטית... שמאלנית. שמאלנית, ליברלית אולטרה, תקרא לזה איך שאתה רוצה, שהחליטה שהיא לא מקבלת את דין הבחול. היא לא מקבלת את מה שנעשה פה עד עכשיו. זה לא שהיא החליטה שהיא לא מקבלת, זה בכלל לא מעניין אותה. נכון, היא... זה בכלל לא על השולחן, זה בכלל לא נמצא על השולחן. וזו שערוריה לא נורמלית, ואתה יודע, זה עולה דווקא בימים שבהם הם מחליטים שוב ושוב ושוב לא להרוס בתי מחבלים, שוב ושוב ושוב לאשר כל מיני, נקרא לזה, התנחלויות ערביות מהצד השני בשטחי... להלבין. להלבין. יש לי משהו אחד להגיד על החלטת בית המשפט. רק משהו אחד, יש לך 5 דקות, 3 דקות, יאללה, תגיד כמה דברים. על החלטת בית המשפט, בית המשפט העליון בהקשר הזה, לא בתום ולא עם לב. נכון. זה לא יספר זה, לא בתום ולא עם לב, כי... ולא בית משפט. בדיוק, כי בסוף, ששופט, אתה יודע, אנשים לא מבינים יותר מדי במשפט, תקנות השוק וכו', אבל הבן אדם הפשוט, המבחן הרחוב, מבחן בוזגלו, מה שאוהבים להגיד, שמסתכל על שופטי בית המשפט העליון, שלקחו את הרוצח של עמית בן יגאל, והשאירו את הבית על כנו, כי זה לא מקרה קיצון, ואחרי זה לוקחים 25 משפחות יהודיות, שהתיישבו בסמוך לכוכב השחר, בנחלת אבותינו, על פי אישור של בית המשפט העליון, על פי אישור של היועץ המשפטי לממשלה, ועכשיו, לא בתום, ובטח שבלי לב, הורסים את הבתים, אז הבן אדם הסביר מהרחוב, יכול להבין מה הלך הרוחות בבית המשפט העליון. ואת הלך הרוחות הזה, אי אפשר להמשיך אותו. וכל עוד השופטים ימנו את השופטים, וכל עוד ההגמוניה של השמאל תימשר בבית המשפט העליון, אנחנו נמשיך לצערי לראות בתי יהודים נהרסים ובתי מחבלים עומדים על כנם. וזה צריך לומר בו אז בהקשר הזה שהוועדה לבחירת שופטים אמורה לבחור עוד שופט באפריל לדעתי, ושופט נוסף ביוני. לבית המשפט העליון. אולי הקפאת... הקפאת הם אמורים לבחור, אני לא יודע אם זה יוקפא או לא, אבל... אתה אמרת מדי, באפריל ויוני... אני מבין שיש הקפאת מינוי הבחירים, אני לא יודע אם זה ש... טוב, בדקה וחצי שנותרה אני רק אזכיר שנשיאת העליון דחתה בקשת הליכוד לדיון נוסף בנושא הפרוטוקולים. נכון, זה עוד משהו, איך גונבים בחירות, איך גונבים בחירות. כן, כן. זה מה שאמרת לך, הגמוניה, דיפ סטייט, לא נותנים לשנות, לא משנה כמה רוב יהיה כאן. אם יש לך, אתה לא על הגבול של ה-61, אלא 64, 65. אם אתה על 2,000, 1,000 קולות, אתה תבנה על זה. אם אתה במנדט 2. טוב, שואלים אותי בקונטרול שציפור לך שלהם שאני בא לצ'ונט היום. טוב, אתם באים איתי? אתם לא יודעים מה זה, ימי חמישי, בני ברק, ירושלים, חיפה, יש מקומות. של חמין לקראת שבת, זהו. אז זהו, צריך להמליץ פה, בבני מרק בעיקר, ימי חמישי בערב זה מרתק. אני הבאתי דיפלומטים לא מזמן, לסיום שם, זה נהדר. אלי חזן, תודה. נועם סלע, תודה. וגם לכם, הצופים היקרים שלנו, שיהיה לכם סופש מושלם ושקט. ולכם חיילי צהל הנפלאים ששומרים עלינו, באוויר, בים, ביבשה, שמרו על עצמכם, תודה לכם על כל מה שאתם עושים, ומאשרים לנו כאן, ומאפשרים לנו כאן, כמובן, כל מלמעלה, הקדוש ברוך הוא, אבל אתם עושים, אתם השליחים, עושים את העבודה, אז תודה רבה לכם מכל הלב, מהצוות שלנו כאן בערוץ 20, בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, שתהיה לכל עם ישראל שבת שקטה,
שבת שלום, בשורות טובות. יאללה טוב.